שלום לכולם, ברוכים הבאים להדרכה על פורטל הלקוחות החדש של אוריאן. פורטל זה מערכת אינטרנטית של חטיבת ההפצה שנתמכת על ידי דפדפן כרום או אקספלורר מגרסה 9 ומעלה. הפורטל הזה מקושר למערכת התפעולית שלנו. בעצם הפעולות שאתם עושים בפורטל משתקפות אצלנו במערכת ולהפך, כך שהמערכת מייצרת שקיפות. אנחנו נכנסים לפורטל בכתובת כאן, distportal.orian.com. כמו כן אפשר להיכנס דרך האתר של אוריאן, יש שם קיצור דרך, ומגיעים למסך הזה, מקישים את שם המשתמש והסיסמה, ונכנסים, מגיעים מיד למסך הזה. במסך הזה בעצם קיימות כל האפשרויות, בין אם זה תפריטים כאן ובין אם זה תפריט מקוצר שנמצא כאן לפעולות שהן יותר שכיחות, כמו פתיחת הזמנה, צפייה בסטטוס הזמנות או ניהול כתובות. אנחנו נתמקד בכל סרטון לפי נושא. הסרטון הזה הוא יהיה קצת יותר כללי על הסבר על תפריטים, ויתר הסרטונים יהיו יותר ספציפיים לגבי פתיחת הזמנה, צפייה בסטטוס, איך מדפיסים וכדומה. אז כמו שאנחנו רואים, במסך התשתיות נתונים נמצא ספר כתובות שלנו, במסך התנועות אפשר להקים הזמנה ולצפות בסטטוס הזמנות. בדוחות אנחנו מפיקים את דוח המניפסט לבלדר שמגיע לסוף, ובניהול יש מספר שדות שהן, השדות האלה הם פחות רלוונטיים להדרכה הזאת.